שלום וברוכים הבאים לסדרה החדשה מודינג with ModLoader לכל אלה שרוצים ללמוד איך לתכנת. אז היום אני אראה לכם פחות או יותר איך להכין חרב. הדבר הראשון שאתם רוצים לעשות, תצפו בסרטון איך להכין MCP ואקליפס, כי זה הדבר הכי בסיסי שצריך. אחרי שאתם תעשו את כל מה שצריך, אתם נכנסים לקליינט, אתם תראו, אתם תפתחו את אקליפס, יהיה לכם ככה, תיכנסו לקליינט SRC נט מיינקראפט SRC, תלחצו על כל דבר, זה לא הכי משנה, אם פה זה לא כזה משנה. כשאתם עושים את זה, הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות זה New Java Class, זה נראה ככה, אני אעשה זה זום, חצו על זה, קראו לזה מוד בקף התחתון, אני אקרא לשלי בייסיק, זה מה שאתם רוצים תקראו לזה. אוקיי, אתם תתחילו עם הדבר הזה עם package, public class ועוד. אם אנחנו רוצים להכין חרב, אז כדאי שנתחיל ונעשה את הדברים הכי בסיסיים. אז בפאבליק קלאס מוד בייסיק אתם עושים כאן בצד, כאן, אתם עושים extends base mode. אתם לוחצים enter ואז יהיה לכם מוד בייסיק, הוא כאילו, הוא כמו base mode, פחות או יותר הוא אומר את זה. ואז אתם נכנסים לתוך השורות של זה, אתם עושים public void load ככה, ואתם פותחים אותו דבר כמו זה, רק שזה בתוך ה-public class mode basic. אתם סיימתם עם זה, אתם עושים עוד אחד, לא אבל public void load, אתם עושים public string get version, חשוב אותיות גדולות, אותו הדבר אתם עושים ככה, return רווח, תפתחו ציטוט 1.4.5, זה הגרסה שאני עכשיו נמצא בה, קונטרול S בשביל לעשות סייב. עכשיו אתם רואים הארור כאן נעלם, זה שהיה כאן אדום. אם אנחנו רוצים להכיל חרב, הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות זה בפאבליק קלאס מוד בייסיק extends base mode, בפנים תעשו public static final item, אני אקרא לזה sword, זה ישנה, אני אסביר לכם איך, שווה new item sword, שהסורד, זה השם שנתתי לו, יהיה שווה בדיוק לאייטם סורד. זאת אומרת, אם אני אעשה, בוא נקרא לזה אייטם סורד, אייטם סורד, הנה אייטם סורד, כל החרבות מובנים על אייטם סורד. זאת אומרת, אם אני אומר לו, תעשה לי את זה כמו על אייטם סורד, זה אומר שמתי שאני אעשה קליק ימני, זה יעשה לי את האנימציה של בלוק. אוקיי, בוא נעשה את זה ככה. בואו נפתח ציטוט. אתם יודעים, אתם רואים בעצמכם. ID 1000, זה הדבר הראשון. פסיק רווח. ואז אינום, טול, מטריאל, אני אסביר לכם מה זה. נקודה, בואו נקרא לזה סורד. יהיה לכם עכשיו error, אל תדאגו, אני אגיד לכם מה לעשות. דוט, set, נקודה, set item name, נפתוח ציטוט. ואז השם זה משנה איפשהו, אני לא בטוח איפה, אבל זה משנה איפשהו. וסגירת משפט. תדעו שזה תמיד זה, שאני אומר לכם סגירת משפט, אתם עושים את זה. אוקיי. אתם תראו שיש לכם error, תצביעו עליו, create enum concept הראשון, ואז פשוט תמחקו את זה. אני רוצה שהחרב שלי יהיו כמו יעלום, רק טיפה יותר חזק. בוא נעשה ככה, נעתיק את זה, תעתיקו את אמרלד שזה יעלום, ואני אסביר לכם כאן כל דבר קטן. harvest level, משהו שהוא יכול לעשות לו harvest, אני לא בטוח עדיין, כאילו, למה זה כזה משנה, חכו אני אשאל את השם לסורד, כמו שאתם רואים פה. הנה, עכשיו בוא נעשה, סגרת משפט תעשו בסוף במקום הפסיק. אוקיי. זה כמה פעמים אתם כאילו יכולים לתת מכה למוב או לשבור בלוק עד שהוא יישבר. 1500 זה יעלום, אז בוא נעשה את זה אני רוצה 375, לא כזה משנה. זה בדרך כלל סורד, חרב רגיל יכול להרוג, יכול לשבור קובווב בצורה מהירה. אז זה כמה מהר הוא ישבור את הקובווב. לי זה לא הכי משנה, אני אשאיר את זה 8. 3 זה versus entity, כמה שזה כאילו חזק נגד מפלצת, אני אעשה את שלי 7, אני לא אגזים. את זה 22 enchantability, כמה שכאילו אפשר לעשות לו enchant, אני לא בטוח מה זה.
סיימנו קונטרול סייב, סיימנו לערוך את זה, זכרו. תראו לכם מוד בייסיק, עכשיו פתאום אין לכם את הארור. מה שזה אומר לו, זה ה-ID, ואז הוא אומר לו, אני רוצה שהחרב יגיב במה שנתתי לו ב-enum tool material.sword, שיהיה כמו enum tool material.sword. שמנו עם זה, פתחו את public void load, תרשמו mod loader.add name, פתיחת סוגריים, חכו, שיהיה קצת מסודר. אוקיי, תעשו sword, בדיוק כמו שפה, פסיק, רווח, ציטוט, sword, ולסגירת משפט. הוא אומר לו, אני רוצה שלסורד, יקראו לו במשחק השם הזה. אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים, אפילו את זה, ככה יקראו לו במשחק. בואו נעשה את שלי, basic sword. אוקיי, סיימנו עם זה, בואו נעבור עכשיו לטקסטור, איפה שאני אומר לו לעשות את הטקסטור. טקסטור זה, אני עושה את השם שנתנו לו פה, sword, נקודה, אייקון, i גדולה, אינדקס, לא, i גדולה כאילו באינדקס, שווה mod loader, m ו-l גדול, .add override, ככה. תעשו gy items.png, אני יודע שזה מהר, אבל פשוט תעשו את זה, לא, תעתיקו. אוקיי, ועכשיו כאן תעשו items, פסיק, so.png. זה אומר לו כאן, תמצא, אני רוצה שתביא את החרב, את הטקסטור של החרב הזאתי, ל-GUI items איפה שנמצאים החרבות והכל, ותיקח את הטקסטור מתיקייה שקוראים לה items, ובה יש את הסורט.png. אז אני אחר כך אגיד לכם איפה לשים את הטקסטור, סיימנו עם זה, בואו נעבור לרסיפי, אוקיי? רסיפי זה טיפה מסובך, לכן העתקתי את זה, אז הנה אני אראה לכם. אוקיי, הנה זה הרסיפי, אז אני אשים את זה בדסקריפשן בסרטון, ופשוט תעתיקו את זה, ותדביקו את זה, copy, eclipse, תעשו paste בתוך public void load, ואתם תראו יצא לכם ככה. אם אתם שמים לב, זה ה-crafting table. עשיתי את זה מסודר, יש אנשים שאוהבים לעשות את זה כאילו ככה, אוקיי? כאילו אני מעתיק את זה ואז אני עושה ככה, ואז עוד אחד ככה. אבל אני אוהב לעשות את זה מסודר, לכן אני עושה את זה ב9 כמו crafting table. אז חכו אני... אוקיי, sword, כי אתם רואים השם שזה כאן, sword. כמה שנים, אוקיי, עושים עוד נקודה את רסיפי, פתיחת זה, new item stack, עוד פתיחה, sword, פסיק אחד. האחד אומר כמה אתה רוצה שייצא מזה. אם אני נגיד אעשה סכינים קטנים שיוצא מהם הרבה, אני רוצה שייצא לי מקראפט אחד, ייצא לי נגיד 5, אז אני אעשה כאן 5. ואני רוצה שייצא לי רק חרב אחד, ואז כאן הקראפטינג. בואו נעשה את שלי, נעשה את זה, חכו, אני אעשה את שלי S, ובואו נעשה, סתם דוגמה, בואו נעשה את זה ככה. אין מושג, פשוט חרב רגילה קיימת. ואז נגיד אתם רואים, ככה זה יהיה בקראפטינג טייבל. ה-S מסמן, כאן כתוב למטה שה-S מסמן character.value of S שווה ל-item stack. זאת אומרת, S שווה ל-item stack. ו-I, אם אתם שמים לב character value of, I שווה item כאילו ingot iron. זאת אומרת שזה stick, וכל אלה ה-I זה iron ingot. סיימנו עם זה, קונטרול S, סיימנו להכין את החרב, רק עכשיו נשאר את הטקסטור ולבדוק במשחק. אוקיי, תפתחו את תיקיית ה-MCP שלכם, ובה, הנה התמונה שלי, חובה שזה יהיה .png, חובה. בקיצור, מה שאתם עושים, הולכים ל-Eclipse, יש לכם תיקיית Eclipse, Client, Bin, וכאן אתם פותחים תיקייה חדשה שנקראת Items, ככה, אוקיי. אתם פותחים אותה ושמים את הסורד. חובה שזה יהיה .png, כי... וחובה שזה יהיה 16 על 16 התמונה, אם אתם כבר מבינים את טקסטור. אוקיי, הנחנו את הטקסטור שלנו, סיימנו כאן. בוא נעשה run בשביל לבדוק שזה פועל. בוא נעשה run. הנה, מריץ לי את המיינקראפט. אוקיי, הנה העולם שלי. עכשיו בוא נלך לבדוק אם זה פועל. הנה, אתם רואים כבר את החרב פה. בוא נבדוק שהקראפטים פועל, אין לי מושג מה זה, בוא נזרוק את זה. לוקחים 1, 2, 3, יהיה לנו איירון רגיל, ואז אנחנו עושים ככה כמו שאתם רואים בקראפטינג. כאן, הנה, וכאן.
אז הנה יצא לי בייסיק סורד, והנה בייסיק סורד כמו שכתוב כאן, זה מסתיר את זה, בייסיק סורד. אני לוקח, בוא נבדוק כמה זה מוריד. בוא נחפש. הנה. בוא נראה כמה. 1, 2. שתי הריגות נגד וילג'ר. טוב. אז תבדקו עוד מהסדרות שלי, אם אתם רוצים לדעת לתכנת עוד ממוד לואודר. תודה שצפיתם. תצפו בפרק הבא, ואם אתם יכולים, תלחצו על הכפתור הזה. כן, שמה. כן, הלייק.